שאם תזהי שזה חלום, זה אומר ש... זה יעלה. שזה לא יופיע מחדש. מה קורה במציאות? אם אני הולכת לזיכרון אחורה, אני עושה את זה. אז יש לי כנראה איזושהי מחשבה שבעבר, כל המסוימים שממש הצלחתי לראות אותם כבועה, הם נעלמו ברגע שראיתי שזה בועה. פה אני לא מצליחה לראות בועה כלשהי. אני רק, התחושה היא שרק חטאתי. בעצם, יכול להיות שיש לך אמונה שזה לא אמור לעלות עוד פעם? כנראה. ואז, מה זה אומר? זה אומר, אם אני אראה את זה כחלום, זה לא יעלה יותר. כן, העניין הוא שזה מתמוסס. באותו רגע. בעצם התודעה נצמדת לאיזה תוצאה עתידית כתוצאה מאיזה זיכרון של חוויה. וברגע שמשווים, התודעה מתחילה לחוות תסכול. בסדר?